היי, מה עושים פה? מה עושים פה, נחי? תסביר. מה עושים? אנחנו הולכים בשיירה למילואימניקים, לבתים שלהם, להגיד להם כמה שאנחנו אוהבים אותם ומעריכים את כל מה שהם עשו עבור עם ישראל. וואו. Today something's happened and things change out. But the idea is we go to them and the whole idea is gratitude and going to their homes and thanking them from their families and you know actually seeing them. So this is the first time we're going out of Tel Aviv. We did 2 סיבובים in Tel Aviv and now we're going out of Tel Aviv. We're starting in נתניה, מתחילים בנתניה ואחרי זה עוברים להרצליה. אנחנו נתחלק ברכבים, אני יודע שיש חבר'ה שמצטרפים תוך כדי וחבר'ה שיוצאים. אנחנו מתחילים בנתניה, האמת קטע מצחיק, אנחנו הולכים למילואימניק שבדיוק הוא בונה דק עם עוד 3 מילואימניקים. אז נבין, כן, תופרים עוד 3 על הדרך. בטח כל המזוזות? כל המזוזות פה, הכל נמצא. חשוב לי רק שנזכור לנסוע בזה. יש לנו מה? מה? כן, תעמוד פה ונשאיר מספר. נהג תורה. נחי, תעשה בלנגן. בין האוזניים, יש שם ממש. נשים בפזמון, נשים בפזמון. וכנס. ועכשיו. בואו, כנסו. איזה אלופים, מלא. תודה רבה. אני אביא זה, מה? חוגגים? חגיגה. שלום! הפתעת אותי. מה, קפצת לך? בדיוק חזרת מהמילואים? כאילו השבוע סיימתי, היה לי כזה סרטן, כאילו... כן, טכנית אני עדיין בימ"מ. וואו. כן, השבוע הייתה מאיגוד. אין עליך. וואו, אלופים. לחיים. תודה רבה. התחלתם עם הדק? נרקש, what do you say? We're going to מילואימניקים, right? מה אתה מחפש, ויצמן? היידה. אתה עושה פיצות? הזזת כבר. אז מה, אתה יכול לברך? אתה רוצה שאני אברך? ברך אתה, ברכתי את זה. טוב, אז אני מברך אותך. שים אותו ישר. זה ככה, הבנתי. זה כאילו בלתי. זה בילדין, אין, לא, זה אשכנז, נגמר. אשכנז וספרד ביחד, אחי. נכון. נשים אותו. אתה יודע, אני תליתי בכל הבית ככה, ואז אבא שלי אמר, לא, אנחנו שמים ככה. נכון, ספרדים זה ישר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שנתת ציוונו לקרוא מצווה. אמן. היידה! איפה! הנה עכשיו אני אזכור אתכם תאמן. תזכור שאוהבים אותך כל הזמן. וואי. הראשון! אתה לוקח את הסכין? קפה של מילואים. וואי, קפה טוב. מקסימום ניקח מונית. תודה רבה לכם, תודה לכם. תודה רבה. שלום, ביי. תגיד, זה תציג לב, אתה צריך כל מי
יאללה, וואי. אין עליך, מתה עליך, אתה גדול מכולם, אתה תודה. אין עליך, מתה עליך, אתה גדול מכולם, אתה תודה. אין עליך, מתה עליך, אתה גדול מכולם. זה אהבה באנגלית, אתה יודע, במקלדת. אוקיי. רגע, תמשו זה חטיפי, כשמוציתי לי חטיפי. היא אוהבת מאוד חטיפים. איתי? יכולה לקרוא מה שבא לה. שנייה, אני נראי רגע. באים ומזכירים לך שגם בבית אתה בא, שיהיה לך את המקום. להגיד תודה, עשינו את זה, זה הומייד. זה עם ה-CVCV מאחור, כאילו, אהבה. יואו, תראו. זה מזונה שאנחנו מכינים במיוחד. ככה שתזכרו בבית גם. איזה מדהים. וחרטנו פשוט אהבה טלוויזיבי כדי להוסיף עוד תזכורת. כל פעם שאתם עוברים בבית, יש בובה. ואתן קשורות או שאתם חלק מהקבוצה? באנגלית דבר איתם. כן. כן, כן. איתנו, איתנו. אתה זוכר אותה? אני זוכר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אשר קידשנו מצוותיו וציוונו. אשר קידשנו מצוותיו וציוונו. לקבוע מזוזה. לקבוע מזוזה. יש! כן, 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 זה העיקר, זה העיקר. יאללה, מה הלוקיישן הבא? I'm sending to the next location. עשית משהו על המשאית, משהו? תודה רבה לך. יש מקום שאתה רוצה שנשים אותו, אפשר לקבוע אותו. אנחנו נחליט את זה עם אורלי. היא המנהלת. האמת היא, זה יפה בכניסה. רגע, בוא נשים בדיוק בגלל זה. ועשינו כל מיני פרויקטים, ועכשיו לקראת זה היה לנו הרבה שיחות עם מילואימניקים ושמנו לב שבחזית חדים כמו פנתר ודווקא בעורף דברים יכולים להתקשות, מה שנקרא. קשוח יותר. בהחלט יכול להיות קשוח יותר, אז החלטנו שאנחנו נכין משהו פיזי שהוא... בסוף הגענו למזוזה, לא חשבנו על זה בהתחלה, ובעצם משהו שכל פעם שאתה נכנס ויוצא מהבית, לא רק אתה, גם הילדים, יהיה איזשהו תזכורת לכך שתזכור שעם ישראל אוהב אותך, מעריך אותך ואיתך. אז זה העניין. זה העניין. בואי רגע, יש לך אורחים. חיים לחיים.
לחיים! לחיים. שבת שלום. שבת שלום. תודה. ושמחות. הופה! אני מבינה. חשבתי שאתה מעיריית נתניה. עיריית נתניה, זה היה נחמד אם הם היו שולחים. שבת שלום לכם, תודה רבה. רגע. בכיבוש השבת. יפה, כל הכבוד לכם גם. תודה רבה. באמת עשית קידוש? הוא עשה קידוש לאמא. וחגים ושבתות. כל הכבוד. אלוף שלי. לבתים, אוהבים אתכם, באמת. תודה רבה. יש עוד אחת למעלה של עם ישראל. אני לומדת, היא בכלל עם אוזניות, הכל בסדר. הלו. היידה. אין עליך, מתה עליך. מה קורה? כל האורן. אתה תודה. אין עליך, שלום. שלום ותודה. מה העניינים? עם מי דיברתי בטלפון? מה? עם מי דיברתי? בטלפון? איתו. אתמול איתי ויום עם גד. גד, אוקיי. כן. זה לא שאתה מכיר את אורן. אורן מכיר אותו. כן, דרך הטלת או דרך הטלת? וואי, כיף, פתח את הוויסקי, עושים סיבה. אנחנו פרסמנו שאנחנו רוצים לבוא להגיד תודה למילואימניקים וככה. וזה הכי פשוט שיש. לחייכם, חברים. תודה רבה, ושמענו שטחנת אחוז שרמוטה. בסדר. לחיים. או בכניסה לחדר ילדים. אנחנו עוברים מתישהו לבני בנימין, איפה שגרת. וואלה? זה ישמש לבית החדש. אז זה מושלם. אז זה בשביל שכל פעם שתעבור בתוך הבית ומחוץ לבית, שתזכור שעם ישראל אומר לך תודה. אישית, אחי. תודה לך, גבר. ממש תודה. מה, אז בכמה... אתה תסתדר עם דבק או שנשים לך? לא, אני יודע איך לעשות, מהמם. יש לי דבק כזה חזק, דבק דוץ, וגם כזה של מדבקה יש לי. מדהים. בכל מקרה, בגלל שיש לנו מזוזה בבית, אז כאילו... לא, אם אתם אומרים, תשמעו. אנחנו עוברים לרחוב שאתה גרת, באיזה מספר היית? תסביר. בסוף היום אני כבר רוצה זהו, אני רואה עכשיו הביתה. ארוחת ג'יג'י. זה אהבה. אם את רושמת במקלדת בעברית, אבל אתה לשפה האנגלית אהבה, יוצא TVC. פה כתוב. הנה אותיות. T זה ה', D זה ב'. ככה יוצא אהבה. אני אשמח מנה אחת בפיתה. יאללה. איך אליי הגעת, איך לי הבטחת, יחד נגשים חלומות. כמה התאמצת, עד שהצלחת, קבל האושר לסלוח. עד הסוף הלכת, שהבטחת,
וובה. שלום. איזה אלופים אתם. וואי. תודה רבה לך. איזה אלופים אתם. תודה רבה, זה לא מובן מאליו. וואי, איזה אלופים אתם. שלום. וואי. איפה אתה? מה זה אמרו לנו? השתכנת? שוקלים עדיין. שלום לכולם. אתם רוצים משהו לשתות? חם, קר, חריף, מתוק. אותנו לגדוד חדש, פיקוד העורף, 9214, שבמידה וצריך לשנע כוחות צפון, דרום ולשמור על הזה, אז אנחנו אלה שפותחים להם את כל הצירים. בגלל שאין עוד שומר חומות, אז אנחנו בעיות. כן, בטח. כל הכוונה וכל הברכות שאפשר, אנחנו נשמח שכל פעם שתעבור את המזוזה, תזכור כמה עם ישראל אוהב אותך, מעריך אותך, ואת כל המשפחה. אנחנו איתכם גם בבית. אנחנו איתכם. ותודה רבה. תודה לכם, תודה לכם. ממש. אז אנחנו נשים את זה, לא יודע אם יש לכם מזוזה או לא, אבל אם זה... יש, בטח שיש. הופה. זה אבקת קסמים? מישהו עשה בזה שימוש אחר לפני סתם. לא, אני למדתי לוודא שאין בזה... זה. וזה גם מזוזה מהודרת. מעוצבת. עכשיו נרים לחיים. תן לו לחיים. צ'ייסר? מירין מניקה. צ'ייסר האחרון, גיא, האחרון. תתחיל למזוג, יאללה, להעמיס. הופה. תביאו. יש הכל, קח. מיקי. הנה, פה, תעשה פה עוד כוסות. בוא נע. זהו, אנחנו רוצים זה. שיהיה לך. לחיים לכולם. לחיים, חברים, תודה רבה לכם. זה לא מובן מאליו. לחיים, לא מובן מאליו מה שאתם עושים לעם ישראל. השם יתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. שני כבר, מה אתה? השם יתברך. תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי רק יותר טוב, ועוד יותר טוב, עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. של מי החמודה הזאת פה? ותמיד יהיה לי רק טוב. של מי הילדה הזאת? איזה מהם? אתה תשים אותו, אתה יודע את הברכה? שאני אשר קידשנו סעודה וציוונו לקבוע מזוזה. הנה, אני שולף לך אותו. זה הברכה. שם אותו ישר, בערך פה. בסדר? אמרת. אמרתי לך. תגיד את הברכה לפני. ברוך אתה, אדוני אלוהינו לעולם, אשר קידשנו את סעותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. יש, יהיה פה ברכה גדולה. הגענו לזמן הזה. הלוואי, כל פעם שתעבור את המזוזה הזאת, תזכור כמה אנחנו מעריכים את מה שאתה עושה, אחי, לעם ישראל. באמת, תודה רבה. נשק אותה. בואי תעשי גם. אני מזהה את התמונה הזאת מהוואטסאפ. כן. יפה. יש לך מה להגיד בסוף? וואו, אני מותש מכל כך הרבה טוב. נרי, what do you have to say? מילואימניקים, אוהבים אתכם! אתה